שבה אתה, ינון מגל, כעורך ראשי של וואלה, יוצא מהחדר בטריקת דלת ומדבר על תועבה. אנחנו רואים את כמובן את הציטוטים. היו לי מריבות יומיות עם ינון מגל, כך שהעברתי אליו את דרישות הסיקור בענייני נתניהו. מגל התלונן ואמר, הם מטורפים. הדברים האלה קרו, אני מניחה שאילן ישוע לא שיקר. מה השאלה? השאלה, א', האם הדברים קרו? בוא נשמע, האם הדברים באמת קרו כפי שישוע מתאר אותם בבית המשפט? תשמע, אני לא זוכר בדיוק במילים, אבל זה היה מגעיל, ברור שזה היה מגעיל. כל מי שמכיר אותי בעבודה במשך עשרות שנים בתקשורת יודע שאני שונא שמפעילים עליי לחצים, בטח לחצים פוליטיים. היו הרבה מאוד לחצים, לא רק של נתניהו, אמנם מנתניהו היו יותר לחצים, אבל היו גם מכיוונים אחרים, של ברק, של גדעון סער שביקש ממני להוריד כתבה על גאולה, של ליברמן, של גלעד ארדן, של כל מיני, היו הרבה לחצים. כן, אבל אני לא בטוחה שלכולם קראת תועבה, לא דיברת על מערכת לחצים כזו סיסטמטית כפי שמתוארת בעדות שלו. א', אני לא זוכר בדיוק כל מילה, אבל ברור שניגלתי מזה וזה עצבן אותי ואני לא סובל שהם מתערבים לי. אגב, כשהם היו מתקשרים אליי, אם ניר חפץ היה מתקשר אליי, הייתי מסרב, ואז היו עולים למעלה וכופים עליי לעשות כל מיני דברים שלא יכולתי לעשות. אתה שמעת אי פעם, מה שתאר אילן ישוע היום על כך שנתניהו לפני חתימה ולכן אסור להרגיז אותו, שמעת את התן וכך הזה? שמה? שנאמר, אסור להרגיז את נתניהו עכשיו כי הוא לפני חתימה, מה שנאמר לאילן ישוע. לא, אבל היו אומרים לי, תשמע, זו תקופה רגישה, יש תקופות רגישות, עכשיו צריך לעשות ככה וכל מיני כאלה. אגב, גם לגבי ליברמן היו אומרים לי, זו תקופה רגישה, וגם לגבי ארדן, שהוא היה שר התקשורת, היו אומרים לי, זו תקופה רגישה עם ארדן וכל מיני דברים כאלה. עכשיו מעלים, לא מעלים כל מיני סיפורים כאלה. שוב, תגיד. אני אומר, ברור שאם נתניהו זה היה ממושך וארוך ושונה וחריג ויותר אינטנסיבי, אבל אני באופן עקרוני, לא שלא משנה את דעתי לפי מי מפעיל עליי לחצים, למרות שאהבתי את ביבי, לא סבלתי את זה, ואמרתי את זה לאילן, אמרתי לו, אני אלך לדבר איתם. תגיד, ינון, הזכרת את השיר, האמת כל הכבוד על זה, אתה מזכיר את אילן ישוע, אני מנסה להבין.